ושבו בנים ושבו בנים ושבו בנים לגבולם, ושבו בנים ושבו בנים ושבו בנים לגבולם, ושבו בנים ושבו בנים ושבו בנים ושבו בנים לגבולם, ושבו בנים ושבו בנים ושבו בנים לגבולם. ושבו בנים ושבו בנים ושבו בנים לגבולם, ושבו בנים. רגע, צלם. שנייה, משהו, הקדוש אומר, השם יתברך אוהב כל יהודי כאילו הוא הבן היחיד שיש לו. עכשיו חס וחלילה הבן אדם עד גיל 50-60 לא נולד אוהב. רגע, עזוב. פתאום נולד אוהב, אני אוהב אותו. הוא אוהב אותו. גילת, אני כבר אלך. אתה נשוי? לא, אני ב-25. אני 5 או 6. זה דבר שאתה לא יודע. אהבת ישראל בנשמה, כל בוקר כל יום אלייך אני מתפלל, לא ינום ולא יישן, שומר ישראל. אנחנו חיים במציאות כזאת שאם רק נצא החוצה ונפתח חלונות ראווה ליהדות עם גודל, עם שמחה, עם המון אהבה, עם גבורה, יהדות שהיא לא מתפשרת, לא מתפשרת בכלום, יהדות שמגדלת אנשים גדולים, מחונכים, שיש בהם הרבה שמחה, תורה גדולה, תורה ארץ ישראלית. אני חושב שאם רק טיפה נצא אנחנו נמצא המונים שנוערים אחרי התורה הזאת. של אהבה, וכל יום שיגיע, הנה זה בא, אהבת ישראל בנשמה. למה פתחת גמרא? חשבתי לעצמי שמתישהו אני צריך להבין ולדעת מאיפה באנו ולאן אנחנו הולכים. תכלית. ומה התברר לך? התברר לי בסופו של דבר שיש תכלית, יש קדוש ברוך הוא ויש הכל.